אז מה בעצם גורם לקבוצה לעבוד, או אתם יודעים, להתפרק לגמרי? היום אנחנו נצלול לתוך הכללים הפסיכולוגיים האלה, הנסתרים, שמנהלים כל צוות, כל כיתה, כל משפחה. והכי חשוב, נבין איך לגרום להם לעבוד בשבילנו. זאת השאלה, נכון? השאלה שכל מורה, כל מנהל, כל הורה שואל את עצמו. איך לוקחים אוסף של אנשים שלכל אחד יש את הרצונות שלו, את הדעות שלו, ומכוונים את כולם בדיוק לאותה מטרה? בין אם זו מורה שעומדת מול 30 תלמידים, או מנהלת שמובילה צוות, הדינמיקה הזאת היא תמיד לב העניין. אבל, וזה אבל גדול, מה אם היה כלי פסיכולוגי פשוט, כזה שיכול לשנות את כל כללי המשחק? ותראו, הכלי הזה הוא לא איזה משהו מסובך, הוא לא דורש תקציבי ענק או טכנולוגיה מתוחכמת. הוא מבוסס על הבנה ממש פשוטה של האופן שבו בני אדם מגיבים לתמריצים, כקבוצה. זה נקרא התניה קבוצתית. אוקיי, השם אולי נשמע קצת טכני, אני יודע, אבל הרעיון הוא פשוט להפליא. זו בעצם נוסחה של אם, אז. המנהיג או המורה מגדיר כלל ברור, אם הקבוצה תעשה משהו מסוים, אז היא תקבל תוצאה משותפת. זהו. זה כל הסיפור. בואו נחשוב על זה רגע. אם הקבוצה תעשה X, אז היא תקבל Y. הנוסחה הפשוטה הזאת היא ממש המפתח להכל. בואו נראה איך זה נראה בשטח. התהליך הזה קוראים לו מודל ABC, והוא פשוט גאוני. ה-A זה הגירוי, ה-antecedent באנגלית. זה הכלל שנקבע. למשל, הכיתה צריכה להיות נקייה. ה-B זו ההתנהגות, ה-behavior, כלומר, התלמידים מנקים יחד. וה-C זו התוצאה, ה-consequence. למשל, כולם מקבלים עוד זמן הפסקה. גירוי, התנהגות, תוצאה. פשוט, נקי ויעיל. אבל הנוסחה הזאת של אם אז היא לא דבר אחיד. יש בעצם 3 דרכים שונות ליישם אותה, ולכל דרך יש השפעה אחרת לגמרי על הדינמיקה בקבוצה. אז קדימה, בואו נפרק אותן, כי כאן זה מתחיל להיות ממש מעניין. טוב, אז השיטה הראשונה היא כל אחד לעצמו. הכלל, נגיד, לסיים את המשימה בזמן, חל על כולם, אבל התגמול הוא אישי. מי שעומד ביד מקבל, מי שלא, לא מקבל. פשוט. החיסרון, טוב, תחשבו על זה. המנהיג צריך לעקוב אחרי כל אחד ואחת בנפרד, וזה כמעט בלתי אפשרי בקבוצה גדולה. כאן הסיפור שונה לגמרי, כי אנחנו תלויים בכוכב אחד. תחשבו רגע על תורן ניקיון בכיתה. אם הוא עושה את עבודתו כמו שצריך, כל הכיתה מקבלת פרס. כל האחריות, וכן, גם כל הלחץ, יושבים על הכתפיים של אדם אחד, או אולי קבוצה קטנה. וזו האסטרטגיה של כולם או כלום. או כמו שאומרים, כולם בשביל אחד. כאן, כל הקבוצה צריכה לעמוד במשימה כדי שמישהו יקבל תגמול. ממש כמו קבוצת כדורסל. אם לא כולם משחקים הגנה, כל הקבוצה מפסידה. זה מחייב שיתוף פעולה, עזרה הדדית, ברמה הכי גבוהה שיש. אוקיי, אז יש לנו 3 שיטות, נשמע פשוט, אבל וכאן מגיעה שאלה אמיתית. מתי הן עובדות ומתי הן עלולות לגרום יותר נזק מתועלת? כי לכל אחת מהן יש כוח אדיר, אבל גם סיכון פשוט חייבים להכיר. הכוח הוא ברור. השיטות האלה חוסכות למנהיג המון זמן ומעודדות עזרה הדדית טבעית בין חברי הקבוצה. אבל הנה הצד האפל, כי תמיד יש צד כזה. הן יכולות ליצור לחץ חברתי אדיר, להפוך את החלשים בקבוצה לשעירים לעזאזל, ודורשות מהמנהיג להיות כל הזמן עם אצבע על הדופק. אז למה, למרות הסיכונים, זה עובד כל כך טוב? התשובה הקצרה היא פרקטיות ויעילות. אי אפשר באמת לבנות תוכנית אישית ל30 תלמידים, אבל הסיבה העמוקה יותר היא כוחה של הקבוצה. כי לפעמים מבט אחד מחבר לכיתה יכול להשפיע הרבה יותר מנאום שלם מהמורה. והציטוט הזה הוא ממש חושף את הסכנה הכי גדולה, במיוחד בשיטת הכוכב. כשההצלחה של כולם תלויה באדם אחד, הכישלון שלו הופך להיות הכישלון של כולם, וזה לחץ שיכול פשוט לרסק את הביטחון של מי שגם ככה הכי מתקשה. אוקיי, יופי, הצלחנו לשנות התנהגות, נהדר. אבל מה עכשיו? איך גורמים לשינוי הזה להישאר? כי המטרה האמיתית היא לא ציוט זמני בשביל פרס. המטרה היא לבנות הרגלים וכישורים שנשארים לטווח ארוך, גם כשהתמריצים נעלמים. ההצלחה האמיתית של כל תוכנית כזו נמדדת בעצם ברגע אחד, הרגע שבו היא כבר לא נחוצה, אותו רגע שבו להתנהגות החדשה הופכת פשוט לטבע שני. וכדי להגיע לשם צריך להבין 2 מושגים שהם קריטיים. הראשון הוא הכללה,
שזו היכולת ליישם את מה שלמדנו במצבים חדשים. למשל, להתנהג יפה לא רק בכיתה, אלא גם בביקור אצל סבתא. והשני הוא שימור, שזו היכולת לשמור על ההתנהגות הזו לאורך זמן, גם חודשים אחרי שהתוכנית נגמרה. וזו כמובן שאלת $1,000,000. איך מבטיחים שההרגלים הטובים האלה לא פשוט יתפגגו ברגע שמפסיקים לתת את החיזוקים? התשובה היא מילת מפתח אחת, הדרגה. אם מפסיקים את התגמולים בבת אחת, ההתנהגות פשוט נחדדת, היא נעלמת כאילו לא הייתה. זה קצת כמו להפסיק תרופה בבת אחת במקום להוריד את המינון לאט לאט. אז בואו נסכם את כללי הזהב לשינוי שנשאר. קודם כל, מפחיתים את התגמולים לאט ובהדרגה. שנית, לעולם לא עוצרים את התמיכה ביום בהיר אחד. ושלישית, והכי חשוב, מוודאים שהמיומנות באמת הופנמה, שהיא הפכה להרגל. רק ככה השינוי יהיה אמיתי. עכשיו, כשהכללים האלה חשופים, השאלה היא לא רק איפה אנחנו רואים אותם פועלים סביבנו, בעבודה, במשפחה, בכל מקום. השאלה המעניינת יותר היא, באיזה מהכללים האלה משתמשים עלינו, אולי אפילו בלי שנשים לב. תחשבו על זה. תודה שהייתם איתנו.